עוד. למי אתה קורא דובשניה? תן לי את אמבפה, אני רץ. תראה לנו מה אפשר לקבל, תראה לנו רגע לפני שאני אקבל את כיף לב. תביא, נו, תביא, היה נפילה. אתה רואה את המיון, כאילו אתה לא רואה, אתה לא רואה את המיון. אני לא יודע מי אפשר לקבל, אחי, לא יודע, לא בדקתי, לא חקרתי לעומק, לא הסתכלתי, לא נשנשתי. קיצור, אם אתה רואה ברזיל, אפשר לראות, אפשר לראות, אפשר לראות. לא, יש עוד ברזיל. יש אותו. שלוש, יש. ויש אותו, ויש אותו. אדנטי, יאו, עדי. יש את פופנה גם. הוא טוב. אמבפה, אימא, נאמר, אימא. מה עם דוקטורמינה? רגע, ארגנטינה היחידים עשי? כן. יאללה, יאללה, נכין את הגבאים. מה אחי? דורתי הרגל. שומע? מה עלה? ארבע טוצים, ליגה צרפתית, אם יודעים, אם רואים צרפתי זה אמבפה בטוח. אה, צרפת זה אמבפה בטוח? כן, יאללה, בוא נעלה את הגבאים. וארגנטינה? גבא ראשון, גבא שני, גבא שלישי. גבא הרבי. אין סכם עם ארגנטינה, אתה יודע. ארגנטינה זה היחיד. זה נגמר. זה נגמר, זה אפשר להתחיל לרוץ. זה ההוא. להתחיל לרוץ. זה ההוא, תן לי פופנה. וואה, אלנה. זה הוא? זה כלל, זה מה שרציתי אחד. מנדש? כן. עכשיו, כמה צרפתים יש? זו השאלה. הרבה. הרבה? יותר מדי? יש. שואר. מה קורה שואר? שואר, מטורף. נכון. לא מעניין. ככה שהוא טוב. בסדר, לא מעניין. קלאוס, איפה יהיה את הקלאוס הזה? עכשיו הוא יעלה, אתה תראה. הוא. אותו קלאוס, קלאוס. גונדוזי, מעניין מאוד. אימא, זה. מעניין. זה נונו מנדש, בטוח, ידענו. ידענו מאוד. וזה אמבפה. בפועל. אמבפה. בפועל. קלאוס? אמבפה. קלאוס? אה. אמבפה. אתה לא אמבפה. אמבפה. בנדר. קרוב. כן. What if? קיצור, נונו 127, גונדוזי 100 ומשהו. עדיף, עדיף. עכשיו יבוא גונדוזי עוד פעם. יאללה, ארגנטינאי אחד? פופנה. ארגנטינאי, הוא בא. אוהד, הוא בא. אני מת. אני מת. איך אתה רוצה להתחיל? לא יודע אם נסמוך או לא. לא יודע, תתחיל. פה? תתחיל. כן, מה השני? זה השוער. מוכר לי. גם לי מוכר. זה הוא השמאלי. אז גונדוזי, מת. השני משמאל. מוכר לי גם. זה הרוע. יופי. עכשיו. אם השוער לא פה, יהיה פה משהו טוב. אוקיי, אתה יודע, אני צריך המתח. מה זה קלאוס, קלאוס, קלאוס. אני צריך המתח. קלאוס, לא. מה זה, אותו אחד? יאללה, שוער. הדרק הזה. איך תראה אותו פיק באימא שלי. חוץ מינו מינו לא מנדש. זה קלאוס? כן. לא, השני, אבל לא. קרוב. תודה שלך. איי! בסדר, אמרת לפני זה שאתה קונה, מה אתה רוצה? אשיד, הליגה טוץ, אתה יודע. מה זה הליגה טוץ? לא תראה של הליגה. מובטח? למה לא עשה את זה גם? לא יודע, אולי יש לך את זה, אולי עשו לך את זה. לליגה? כן. זה היום שבוע שעבר, יפה, יצא לי את... שמעתי לך אותו. מישהו אמר שיצא להתקרבה לי כל החיים. באמת? זה אתה, הכלב. אני חייתי לך דברים יותר גרועים. פי. זה מה? זה מה? אמבפה! אתה מטונף. היה לך לרגע. הייתי, התפללתי לרגע. טוב, נתחיל מהספרדית. יאללה, נו. אתה עושה סטטים? לא. לא? אקונה. התלבטות עכשיו מי לשחק עם אקונה או נונו מנדש. או מסי. זה גם אופציה. אקונה אחלה מגן. איתי מדי. נפון את הראשון, אינשאללה. אין, אבל יש לי גם וגם. אינשאללה, משאללה, וואללה, וואה וואה. וואו בן ידר, ככה על הראש שלך. בן ידר אלף. אין בעיה. אלף בן ידר. גולקי? אוי לא, אוי לא. אוי לא. 91, מה? אוי לא. על סמך מה? ואני גם שעבור לי שתיים דרקים. מה? יאללה למסע. אני אגיד לך מי אני צריך, טוב? כן. מסי? אמבפה. אמבפה? ונאמר. יש לה 93, נאמר לא חייב, לא קריטי לי. בוא נגיד, לא קריטי ברמה של קריטי.
אבל מסי ומבפה חד. לא שאלה אם יותר קר ממבפה. מה זה, גול 3? מה, מה אני... זה רנק 3. נועם שלום. איך אתה זרקת על הרשם? רגע, גבי. פתח אותם. פתח, תן לי את הארגנטינה הראשון! וואלה, ברזיל. רגע, יש שלושה? מה לא? שתיים טוב. מה לא? מרגיניס ונאמר. אה, פקטה לא טוב, 1,600,000. אה, ודנטה. יואו. פקטה 1,600,000? 1,300,000, משהו כזה. לא, נו. אמא שלי. טוב. נתחיל עם האחרון. זה אתה יכול לפתוח, יכול לפתוח כבר. זה אני יכול לפתוח. סבבה. נתחיל עם הימני. שורר בטון. שורר בטון. אה, איזה קל זה. איזה? זה גונדונזי בטון. לא. למה לא? מי זה? זה לא אחד מישהו שלנו. אה, זה קלאוס, בסדר. את ליצן. אני אומר... זה של הברזיל זנס, תגיד רגע. זנס כזה, תראו את הדגל. די, שומע? אני אומר, בוא ניקח אותו נעשה מדינות. לא. איך יפגע עם ברזיל? דנטה סמית? בבקשה לא, זה גרוע. לא, לא, זה פקטה, זה פקטה. זה לפי הפעם, זה פקטה. לוקאס פקטה. נויס! לטס גו, אחי, לטס גו! חכה, תן לי עוד כמה, תן לי עוד כמה. 1,400,000! יואו, נדר. תפסיק לרדת את הרגל! יש לי משהו ברגל. מה, יש לך צהבת? לקחת אותי הקרבות. עכשיו תקשיב. מסי. עוד ברזילאי. שלוש צרפתי, מה הסיכוי של השוער? זה מה שהיה לך, זה מה שהיה לך, בוא תראה, גם זה פה זה ככה, זה השוער. זה לא, ראה, זה מבפה. זה לא מבפה. זה דימיטרי. זה פייט. זה דימיטרי. אז בוא השוער, טוב. שינו לו את המקום רק. וזה? היה מוכר לי. מה לוקחים? לא יודע, מה רבה לך? כך נונו, מה יכול להיות? אנחנו ביולי. טיק טוק. בואי לבויה. טוב לי, מה, מפגר, טוב לי. מי יש לי בקישור בכלל? יש לי את ההוא, את החלש שהוא, הקטן. פולי. נו, הקטן, החלש שהוא, איך קוראים לו? איזה? החמוד, זה מהליגה האנגלית. ממנצ'סטר. הקטן, החמוד. לא יודע מי אתה מדבר. פרד. אה. יאללה, גם למעניינות? כן, יש מלא מעניינות. מה זה כל זה? לא יודע, אש. יואו! אכפת לך, אש. טוץ, יבואו משם? הנה. מבפה! מבפה! נפורם 48 פייס. Rare Players Pack נוסף. יש כחול. לא, אין כלום פה. קל. טוני קרוס! טוני קרוס! עוד אחת שלך מ-50,000, צריך מהחבילה הזאת להיפטר ממנה. איזה חבילה שנואה הזאת. איזה בושה. לא יוצא איזה אייקון פעם אחת, ירים את המצב רוח. איזה אייקון אבל? זה רק מומנט, זה או פריים או פריים מומנט. אתה לא חכה ביותר רגילים? תשאלה. בעיניים. בראש שבעיניים? בראש שבעיניים. אתה מקבל עכשיו איזה סייד אוף בייבי? סייד אוף. מחבילה של 100,000 אתה מקבל איזה. 100 שקל, יותר. עלה. עלה מדריד. זה גם מדריד אבל. עלה מדריד, אבל יש פה טוץ, בוודאות. בוודאות. נימר, מבפה. למה דרקים האלה, למה? למה אתה LW השני? למה אתה הדרקים האלה? למה לא את ה-LW השני? גם הדרק... למה לא את הנימר הזה, למה? איך, היית צרפת וזה, אתה ידעת שזה לא נימר. בסדר, אבל... למה לא בנדר? משהו מחבל כזה. מה, בגלל שהוא ערבי? הוא לא ערבי. הוא ויסאם בן ידר לא ערבי. צרפתי. אין לי כוח אליך. צרפתי, מה אתה רוצה ממני? הוא בן דוד של וסים. תגיד, מצטער, אני גזען. לא גזען. לא גזען? לא. אוקיי. יאללה, אולטימט פק. ווקאוט. יואו, נודר. אין. אפילו זה לא ההוא. עושה לך בובת ברץ. איזה דפוק זה. קנטה! פעם ראשונה אני רואה שנה. עכשיו יש לך שלוש מעצמה צרפתית,
תרים לי פה תמת המסך. אתה רוצה להסתיר? חייב להסתיר, מה זה, מה, מה, מה זה רוצה? אין לי כוח לראות את התמונה שלך ישן, אתה כל הזמן ישן. שים תמונה אחרת. סך. הופ, הופ, הופ. תן לי לראות אותו עולה, ואז אני אסתיר. וואה, וואה! וואה! עשיתי לך לחצים, אה? התחלנו מהאחרון, חוששתני. נכנס שאתה מי זה אלף. קוראים לו קוראים דונזי. כן? כן. בדוק? 100%. באמא? 100%. 100,000, 130,000 בראשון, יופי, טוב לי. יותר טוב משלך. הלאה. נראה לי רע. נראה לי זה טוב. נראה לי זה רע ממש. לא. רע ממש. מה? 100,000 גם בשני. רגע, כמה הוא 93? כן. זה או שוער עכשיו, או משהו מטורף. כן? כן. בדוק. זה שוער. אין, הוא לא מרפא הזבל הזה. הזבל הזה. טאח. תמו שידורנו להיום. טאח. בסדר אבל. חברי. בסדר אבל. קיבלתי בקטע 1,300,000. קיבלתי מהם 3,000 לייקים. 3,000 לייק? 200 סאבים חדשים לערוץ. הבית ספר תורות. באמא שלי, תראה, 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 הוא נרשם, תראה, תראה. זה, תראה. בוא נה, זה תדע את הבית שלך. מה זה? אתה אמרת כאילו אתה שר הטבעות. יאללה יאללה ביי ביי ביי.